היי אלון. מה נשמע? בסדר. אתה עובד באפולוניה, נכון? נכון. אז יש לי שאלה לשאול אותך פה ליוטיוב. אוקיי. למה כדאי לבוא לאפולוניה, לגן הלאומי? אפולוניה קודם כל היא נקודה, היא במרכז, היא מאוד קרובה לכולם והיא מאוד נוחה להגיע אליה. היא מאוד קסומה. יש בה נוף מדהים לים, יש בה עתיקות שאנחנו שומרים עליהן, יש לה הרבה היסטוריה, סיפורים וגם הרבה צמחים. כל יום היא קצת שונה, כל תקופה היא נראית אחרת. זה מקום להסתובב בו ולנקות את הראש. לנקות את הראש, אבל גם על הדרך אם אתה רואה משהו תרים לפח, נכון? לנקות את הראש ולנקות את הסביבה, כמובן, כדי שיהיה לנו נקי ונעים. האם אתה חושב שאפולוניה יפה? בוודאי, אפולוניה מקסימה, אפולוניה יפהפייה. אבל בלילה יש כמה תנים חמודים. יש תנים גם ביום וגם בלילה מסתובבים פה, יש גם טורקים, יש לנו כאן דררות, יש לנו כאן הרבה עופות. יש לבניות בתקופה של הלבניות, יש בזים, יש דיות שמגיעות, יש שכפים בתקופה של השכפים. אז כדאי לבוא. חייבים לבוא כדי לקחת, כל אחד שיקח בזיכרון משהו קטן מאפולוניה, שיהיה איתו במשך היום. תודה אלון. בכיף. כן, תודה. רק אומר, גן לאומי אפולוניה, תבואו.